יש מאמר חז"ל מוכר, אבל מי שמתבונן בו הוא פלא. חכמינו אמרו, כל מי שמהלך 400 בארץ ישראל, הרי הוא בן העולם הבא. ואתה שואל, רגע, מה, אדם רק הלך 400, חלס, כבר בן העולם הבא? אלא צריך להבין, כשאתה אומר בן העולם הבא, זאת אומרת, יש לו עתיד. דור הזה, יש לו גם דור הבא, הוא יהיה קשור תמיד לעם ישראל. אבל מי שאין עולם הבא, הוא חלילה נחרט מעם ישראל. ובאמת ככה, ההיסטוריה מוכיחה. היהודים שהתנתקו מעם ישראל, מהתורה, אבל היו דבקים בארץ ישראל, אז הם נשארו מחוברים לעם ישראל. היהודים שהתנתקו מארץ ישראל, היו מחוברים לתורה, גם נשארו בעם ישראל. אבל היהודים שגם התנתקו גם מהתורה וגם מארץ ישראל, השם ירחם. יש שם התבוללות נוראה כל כך, זה התנועה הרפורמית לצערנו, שאין לה עתיד, אין לה עולם הבא. למה? היא התנתקה גם מהתורה וגם מארץ ישראל, אין מה שמחיה אותה. אלה שהתנתקו מהתורה ונשארו קשורים לארץ ישראל, ארץ ישראל מחיה אותה, הם בני העולם הבא. יש להם עתיד. אלה שהתנתקו מארץ ישראל, נשארו מחוברים לתורה, אור תורה מחייהו. אז יש להם עתיד. מי שהתנתק גם מזה וגם מזה, רחמנות. וזה מה שקרה. אחרי חטא העגל, עוד נשאר ארץ ישראל, אבל אחרי חטא המרגלים, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם אין לכם תיקון. אז הם ימותו במדבר, רק הבנים שלהם, הם אין להם זכות. זה כוחה העצום של ארץ ישראל. אם אדם מתבולל ומבין, רואה את זה בחוש, מבין למה כל כך חכמינו קידשו והעריכו את ארץ ישראל. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, גם תורה, גם ארץ ישראל.